אותו פעוטון ברמלה, כמובן שהגיע לכותרות, ההתעללות האיומה, רוב הצוות שם כבר נעצר. חיים גולדיש כתבנו, אתה נמצא בבית המשפט בהערכת המעצר. מה קורה שם? מי הגיע להערכת המעצר הזו? בוקר טוב, עטילה. בדקות הקרובות יתחיל הדיון בעצם פה בבית משפט השלום בראשון לציון, בעניינם של שתי סייעות נוספות שמצטרפות לחשודות בהתעללות בעצם בפעוטון ברמלה. אתמול בערב נעצרו שתי מטפלות, שתי המטפלות הן בבנות 26 ו-49, הן חשודות גם, נחשדות בעצם בהתעללות וסיוע והתעלמות. הן מצטרפות לעוד 5 סייעות קודמות שנעצרו, ובעלת הגן, מנהלת הגן ובעלה. נמצא איתנו כאן עורך דין שלומי דיבון? ביזן. ביזק, הוא מייצג בעצם את אחת הסייעות. בוקר טוב לך, שלומי. שלום, בוקר אור. תספר לנו בבקשה במה נחשדת הסייעת שאתה מייצג. בשלב הזה אני יודע בערך כמוך, מכיוון שחומרי החקירה חסויים. אני עדיין לא יודע את כל החשדות שמייחסים לה, אני כן יודע מה הותח בפניה. אני כן יכול להגיד שהחלק שהותח בפניה הוא פחות בחומרתו, באופן ממשי, משאר המעשים שמיוחסים לשאר הסייעות. אתה, הסייעת מודה שהייתה התעללות בגן? הסייעת ציינה גם בהודעה שהיא מסרה יום לפני מעצרה, היא מסרה הודעה פתוחה כעדה. היא אמרה שהיא ראתה דברים ושהתריעה גם בפני הצוות עצמו. היא ניסתה גם להתריע בפני בעלת הגן. אבל כן, היו מעשים שהיא ראתה, לא בהכרח מעשי אלימות, אלא יותר מעשים שמבזים את הילדים בגן, קצת מזלזלים. כשאתה דיברת עם הסייעת ואמרת לה שהיא אמרה לבעלת הגן, מה היא אומרת שמנהלת הגן אומרת לה בתשובה? תראה, היא ניסתה להגיד לבעלת הגן, וכל פעם שהיא ניסתה, אז שאר הסייעות הדומיננטיות יותר סתמו לה את הפה. הבנתי. אם ככה, אנחנו נמצאים בבית משפט השלום בראשון לציון, בדקות הקרובות צפוי להתחיל הדיון. לא רק מדובר בשתי הסייעות שנעצרו אמש, אלא גם בסייעות שנמצאות במעצר מתחילת השבוע. בתחילת השבוע גם הוארך מעצרה של בעלת, מנהלת הגן ובעלה. אנחנו נשוב ונעדכן בהמשך המשדר וחזרה אליכם לאולפן. אוקיי, חיים, אם יגיעו הורים או אם יהיו שם התפתחויות, אנחנו נרצה לשוב אליך לקבל עדכון נוסף. חיים גולדיש, תודה רבה, כתבנו בבית המשפט בראשון לציון.